מתקפת 7 באוקטובר טלטלה את עולמנו. אלפי משפחות איבדו את היקרים שלהן, הורים נפרדו מילדים, ילדים נותרו ללא בתים, משפחות שלמות איבדו את הכל ברגע. מי שעדיין חווה את השבר העצום הזה כל יום, כל היום, הם החטופים ובני המשפחות שלהם. בסדרת פרקים מיוחדת של הכותרת, פודקאסט החדשות היומי של וויינט, אנחנו ניפגש בכל פעם עם בני משפחה וננסה להבין מה מתחולל בראש ובלב שלהם. אנחנו נדבר על הדאגות, על הפחדים והחלומות, על המלחמה ועל התקווה. אני רוצה להגיד שלום לאורחת יקרה. שלום. שלום אסנת, אסנת פרי. את גם יו"ר קיבוץ ניר עוז. נכון. את גם בת הזוג של חיים, שלצערנו העמוק נחטף והתבשרנו שהוא נרצח בשבי. נכון. ותודה רבה שבאת אלינו. כל כך הרבה אירועים, ימים, כל יום הוא עולם ומלומו, או לא, סליחה. אני אגיד את זה מחדש. כל כך הרבה אירועים וימים שעוברים, וכל יום הוא עולם ומלואו. ואני פשוט רוצה לשאול, מה שלומך? מה שלומך היום? שלומי בסדר. מתפקדת. לא באמת חיה. אבל מקווה להשתפר. זו. אני מגדירה את עצמי ניצולת טבח, ונגזר עליי להמשיך לחיות. ימים קלים, יותר קשה. כן. את מדברת על השבעה באוקטובר, אני מניחה. נכון. כן, שאז אנחנו נגיד כמובן ששניכם הייתם בממד. נכון. ספרי לנו על זה את אולי במילים שלך. אני אספר. אנחנו כידוע הוקפצנו ב6:30 לאזעקת צבע אדום, התעוררנו מהשינה, רצנו לממד, אנחנו לא ישנים בממד. חיים לא מסכים. נדבר עליו אחר כך. ופתחנו את הטלוויזיה, ומיד ראינו שזה לא משהו שאנחנו מכירים. עוד לא ידענו כלום על חדירת מחבלים, אבל כמות הירי והרקטות שנורו, זה היה פשוט מטורף. בהמשך, כמובן, יש לנו 5 ילדים, כולם בארץ. אף אחד מהם לא חי בניר עוז. בשבת הזאת בירכנו על זה. בטח. והיינו בקשר עם כולם. ולאט לאט התחלנו בתקשורת הפנימית להבין שיש מחבלים בקיבוץ. עוד לא קלטנו כמה. והזעקות בתקשורת הפנימית התחילו להגיע. הם כאן, הם אצלנו, יורים על הדלת של הממד, ואחר כך שורפים לנו את הבית, והתחיל להיות ככה זה, והבנו שאנחנו בסכנת חיים אמיתית ומיידית, וההחלטה שקיבלנו, קיבלנו זה חיים ואני, החלטנו לדומם את עצמנו, שזה כלל כיבוי האורות בממד, כיבוי הטלוויזיה, ובהתלבטות קשה, כיבוי הטלפונים. הקושי היה בגלל הילדים שהבנו שהם המשיכו להתקשר ולסמס, ואנחנו לא נענה, והם ייכנסו ללחץ, אבל אחרי התלבטות קצרה, הבנו שאין ברירה. הפחד הזה שהם יפרצו לבמד, או אתה מתחבא בשקט, הממד חשוך, חשוך, ואז פתאום האור הנדלק הזה, כי מישהו מתקשר או מישהו מסמס. בקיצור, סגרנו טלפונים, ובאמת לא עבר הרבה זמן, והמחבלים הגיעו לבית שלנו, המחבלים היו בבית שלנו 3 פעמים. בפעם הראשונה הם לא מצאו את הדלת של הממד, כמה זה נשמע קצת מוזר, זה בתים ישנים שהוסיפו להם את הממדים, והמיקום הוא לא תמיד טריוויאלי. הוא גם אצלנו, הוא קצת חבוי כזה, על יד שמתלה מעילים כזה, לא משנה, לא מצאו. זה בשלב הזה הם הסתפרו בלשבור ולנפץ את כל הבית, שמענו את כל הדברים נזרקים ונשברים, והם שפכו את תחולת כל ארונות, הם זרקו בלגן שקשה לתאר, ואנחנו לא רואים את זה בשלב הזה, אנחנו שומעים את זה, והם הלכו. אחרי כמה זמן הגיע מחבל אחד. איך ידענו שזה אחד? כל הבית היה מלא זכוכיות על הרצפה. כל מי שהלך שמעו, כל צד שמעו. אז היה אפשר בדיוק לדעת בערך, ואחד בטח היה אפשר לבוא. הוא מצא את הדלת של הממד, והוא גם הצליח לפרוץ אותה.
וכשחיים ראה שהוא פותח דלת, הוא עמד, הוא נעמד בפתח, ואיך שהוא פתח את הדלת, דלת של ממד נפתחת החוצה, איך שהוא פתח את הדלת, חיים תפס אותו בשתי הכתפיים שלו, והעיף אותו אחורנית, כאילו. היא צוחקת, אבל איזה אומץ צריך אמיץ, לעשות את זה. אמיץ, כן. גם זקן, לא רק אמיץ. והוא היה בחור צעיר. הוא אף אחורה נחבט באיזה משהו, וברח. היה שנייה של שמחה גדולה, אבל מיד הבנו שהלך עלינו. שעכשיו הם, המעמד כבר פרוץ, והם יודעים, והם יבואו יותר אנשים, וזהו. בזמן הזה, שבכמה דקות שהיו לנו, אני התחבטתי בממד מאחורי איזה סל כביסה קטן כזה. אחר כך כשבאתי הביתה, לא הבנתי איך התקפלתי שם. אבל חשוב להגיד שהיה מאוד חשוך הממד. אני הייתי עם פיג'אמה שחורה ועם שר שחור, ופשוט התקפלתי שם. והגיעו, שמענו צעדים ושמענו שמגיעים לממד, וחיים קם ועמד בפתח של הממד, ממש בפתח, וחיים איש גדול, ולא נתן להם להיכנס כאילו. והם דיברו איתו, ואמרו לו, אתה עכשיו צריך לבוא איתנו, ואם אתה לא, אם לא תבוא, אם לא תעשה לנו בעיות, אז אנחנו לא נעשה לך שום דבר רע. והוא קלט שהם לא יודעים שאני שם. עכשיו, הם לא ראו אותי, כי הוא לא נתן להם להיכנס. אספר לך את זה בהמשך. בקיצור, הוא הלך איתם. והם הלכו. ולא חזרו. ואני נשארתי שם בממד, ישבתי שם עוד למעלה משלוש שעות, ככה מקופלת. ומה עובר עלייך בשלוש שעות האלה? את יודעת? את מדמיינת? לאן לקחו אותו? מה עשו איתו? לא, אני רוצה להגיד לך משהו. לא, ממש לא. אני למדתי בשביל אוקטובר להכיר את כוחו של אדרנלין. אדרנלין זה חומר שמפקס אותך על דבר אחד לבד. לשרוד. פשוט לשרוד. את לא חושבת על כלום. את לא רעבה. את לא צמאה. את לא חושבת שום דבר מה קורה חוץ מההישרדות של עצמך, וזה מה שעבר לי בשעות האלה. פשוט, את יודעת, בשלוש דקות שהתארגנו וידענו שהם הגיעו, אז אני התקפלתי שם, והדבר שניסיתי לעשות זה להשתלט על הנשימה שלי. כי נשימה כשמבוהלים ומפוחדים, אז שומעים אותה. ואם אני מקופלת עם הראשתות למטה, אז גם רואים את הגב שהוא... איזה מצב זה שאת מפחדת פחד מוות ולא יכולה כאילו מפחד את זה. ואני ניסיתי פשוט לנשום הכי מעט שאפשר והכי לאט שאפשר, כדי עדיין להיות, לא לחנק נגיד. זה היה, בזה השקעתי את כל המחשבה שלי. ברור שחשבתי על זה, שהוא הלך בשלבים האלה, אף אחד לא האמין שזה יהיה כל כך ארוך. גם לא ידענו כמה נחטפו, אני חייבת להגיד, כל אחד ידע מה קורה אצלו בבית. זהו, ואני נשארתי ככה, אחרי הרבה הרבה זמן שכבר לא שמעתי שום דבר בחוץ, אני חושבת שזה היה לפחות שעה, שעה וחצי, אחרי שחיים נחטף, אני הדלקתי את הטלפון וסימסתי לאחד הילדים שיודיע לאחרים שזה מה שקרה, וכתבתי להם ש... שזה עוד לא נגמר האירוע, שאני עדיין בממד, ואני לא יכולה לדבר, ומיד קיביתי את הטלפון מחדש. ובעצם כלל התמונה התחילה להתבאר רק שהגיעו כוחות ההצלה. חייבת להגיד שהם הגיעו סמוך לשתיים הצהריים, פעם ראשונה לנירוז, אחרי שהמחבלים כבר הלכו, כבר לא היו. בדיעבד אנחנו יודעים שיהיו 300 מחבלים בנירוז, שזה יישוב של 400 נפש. וכן, והתחלנו, כשהוציאו אותנו, התחלנו לראות ככה מי מגיע, ובעיקר לראות מי לא מגיע, ולאט לאט התחלנו להבין את גודל, את גודל האירוע, ועדיין היינו רחוקים מלהבין עד הסוף את גודל האסון, בתוצאות האלה של ההפקרה, שלא היו כוחות ביטחון חיצוניים. אני אומרת חיצוניים, כי הייתה כיתת כוננות. אבל מה כיתת כוננות של 9 אנשים יכולה לעשות מול 300 מחבלים חמושים מכף רגל ועל ראש, ובאמת
אנשי כיתת הכוננות היו אלה ששילמו מחירים מאוד מאוד כבדים. כן. גם נרצחו ונחטפו ונפצעו, ובאמת דברים מאוד קשים. כן. אני רוצה לשאול אותך, שאלתי מה שלומך, ואת ככה השתמשת באמירה חזקה, שאת יודעת, בחיים, כאילו. כן. בחיים ולא בחיים. ואני רוצה לשאול, איך מתוששים מכזו חוויה? הזמן עובר, הזיכרונות נשארים, משתקמים מזה? קודם כל, היה לנו גם, היה לי חטוף, כן? זה לא ששרדתי נניח איתו, ואז מתחילה התאוששות, אז ההתאוששות לא התחילה. זאת התחילה, זאת לא כמו ביום הראשון, אבל מאוד מאוד קשה. כל החודש, אנחנו קיבלנו את הבשורה המרה בשלישי ליוני. זה כבר כמעט 9 חודשים, אם אני לא טועה. 8 או 9. כן, כמעט. בכל החודשים האלה אני לא באמת יודעת, כאילו, איך כל ממד הזמן לא קיים. כל הזמן הזה, כל הזמן חשבתי, כל דבר שעשיתי חשבתי עליו. אחרי שהאדרנלין כבר ירד, ואני ניצלתי, ונפגשתי עם הילדים שלי, והכל, כל דבר. כל פעם שאכלתי, אמרתי, אוי, כאילו, מה הוא אוכל עכשיו, אם בכלל? כל פעם שהתקלחתי, כל דבר שעשיתי, הרבה דברים לא עשיתי עד היום. עד היום לא הלכתי לקולנוע, לא הלכתי לתיאטרון, לא נסעתי כמעט לשום מקום. לא, זה מה שאמרתי לך, אני מתפקדת, אבל לא באמת חיה את החיים. כן. האם מתאוששים? אני חושבת שכן, אני מקווה שכן, אבל מאוד קשה. Mm-hmm. צריך להבין גם תכף אני אתן קצת נתונים על נירוז, אני חיה בסביבה שכולם מוכים, זה לא שאני יחידה. כן. וזה לא האסון הכי גדול בנירוז, זה האסון שלי. זה אולי דבר שקצת מעמיד על הרגליים, כי כשאת מבינה מה עברו, איזה תופת עברו אנשים אחרים, וכמות הנרצחים והנפגעים, וזה בלתי נתפס הדבר הזה, אז את פתאום, כי אני קצת אמרתי לעצמי, יאללה, תקומי ותתחילי לעשות מעשה. יש פה, ששחררו אותנו, את לא מבינה, הוציאו אותנו, אנשים היו כמו זומבים. משפחות שהיו 8 שעות ויותר עם ילדים בממד. כן. ניצלו, אבל אפשר להבין מה הלך שם. כן. אז באמת תכף נדבר על הקהילה ועל מושג הקהילה כל כך חשוב. כולנו לא נהיה אותם אנשים שהיינו קודם. כן. אני חייבת להגיד שבניר עוז ממד ההפקרה הוא מאוד מאוד חזק. זה היה ממש פוגרום, במעמד צד אחד כמעט. המלחמה התקיימה בתוך הבתים. כל מלחמה, כל משפחה נלחמה על חייה, על חיי הילדים, הכי טוב שהיא יכולה. כן? משהו שאנחנו נתאושש ונחיה, אבל זה איתנו forever. אי אפשר למחוק אירוע כזה. שבו את פשוט בפחד מוות שעות על שעות, לא 10 דקות, שעות על שעות. כן. מאוד קשה. בוא נדבר על רגע, על רגע הסרטון שראית את חיים. שמחה עצומה. כן. ברור. כולם חשבו שזה קשה, מה פתאום? זה מה שאני שואלת, באמת יש לי. כל כך, אכפת לי בכלל מה אומר. קודם כל, זה היה עוד חיים ראשון. לא, סליחה. אחרי שבועיים חזרו 2 נשים, בלי מסע ומתן, בלי לדבר בכלל עם אף אחד מישראל. נחתו כאן פתאום בערב, הם 2 היו מנירוז. אחת מהן הייתה ממש עם חיים, ואז קיבלתי פעם ראשונה שהוא בכלל בחיים. זה שראיתי אותו יוצא מהממד, והולך איתם. זה בכלל לא אומר מה קרה דקה אחר כך. יכלו לקחת אותו מחוץ ולהכניס לו כדור לראש. זה הרבה אנשים כזה מה שקרה. זה לא כזה פשוט. לא השליתי את עצמי. אמרתי, נכון, הוא נחטף, ראיתי שהוא יצא בחיים על הרגליים, לא פצוע לו שום דבר, למרות שלמנהרות אני כבר יודעת שהוא הגיע קצת פצוע, כלומר, הרביצו לו קצת בדרך. וזה היה באמת האות הראשון, אבל קצת אחרי זה, לא קצת אחרי, הרבה אחרי זה, בערך 50 יום למלחמה הייתה העסקה של הפעימות. ואז שבו הרבה מאוד אנשים מנירוז, כי שליש מהחטופים כמעט היו מנירוז.
שליש מכל החטופים היו מניר עוז, בערך, בין שליש לרבע, כן. מניר עוז נחטפו למעלה עם 75, כ-75 איש בשביעי באוקטובר, מתוך 400. כן. והיו 240, נדמה לי בהתחלה, 250 חטופים. כן. כן. אז חזרו, בעסקה הזאת חזרו 40 נשים וילדים, והם סיפרו כבר הרבה על חיים, וכבר ידענו שהוא בסדר, הוא ממש בסדר. הוא בסדר גם ברוחו. הוא איש חזק מבחינה מנטלית. כן. נגיע לדבר עליו, נספר לך על זה קצת. ולדבר אחרי שהוא מאוד, מאוד מטריף אותו, זה שהוא לא יודע מה קרה איתי. הוא בעצם לא יודע שניצלתי. הוא יודע שהוא הלך והוא הצליח לו, והמחבלים הלכו איתו, הוא לא יודע שהם לא חזרו, לא יודע מה קרה לי. אני חושבת שאחת אמרה לי, שהוא גם די היה משוכנע שמשהו קרה לי, כי איך, לא יכול להיות, הם כבר בית כולו פרוץ, כאילו, הם לא ידעו שאני שם, פשוט לא ידעו. הם חשבו שהוא לבד שם. למה מתסכל, זה חוסר הוודאות. כן. ואז הגיע הסרטון, שהיה באמת ככה עוד חיים משמח. 18 לדצמבר, היה באמת עוד חיים מטורף. אני, אם את זוכרת את הסרטון הזה, גם חיים דיבר בו. כן, בטח. הוא זה שדיבר כל הזמן, כי חיים יודע לקרוא, להקריא, יפה. טוב, וזה. הוא הקריא, ושמענו אותו. שמענו אותו מדבר, וזה היה כל כך חיים, הוא דיבר כמו שחיים, הוא יודע להקריא, כמו שהוא מקריא בחגים, וזה, ממש ככה. נכון, אבל ככל, אחר כך, ככל שזה יתרחק ולא היו ידיעות נוספות, אז את, זה מתחיל להתערער. ו... זה מה שאני בעצם רוצה לשאול, כי... וכל הזמן זוכרים שכל דבר טוב לשנייה שבה זה קרה. כן, כי באמת דיברת על רגע הבשורה, על הרגע הקשה הזה, שמשהו בך היה אפילו מוכן, שלא היו הרבה זמן אינדיקציות למצבו של חיים. כן, היינו מוכנים. ידענו כבר כמה זמן ממקורות... מאנשי צבא, מקורות שלא את כולם אני יכולה לפרט, אז אני גם לא אדבר על זה יותר מדי, אבל כן, כל חודש הייתה לנו פגישה עם קצין מודיעין, מהמטה, יש מטה שלם שעוסק כל הזמן במשיג ידיעות על החטופים, יש תיקים תיקים, לכל תיק יש אחד שאחרי, והוא נפגש עם המשפחה פעם בכמה זמן, ובהתחלה היו בין אינדיקציות, וקצת ידענו וזה, ואחר כך התחיל לעבור זמן ולא ידענו כלום, שום דבר, תקופה ארוכה, שום מידע, ממש כלום, ואז התחילו להגיע אינדיקציות, מה שנקרא, פחות טובות. הקטע הזה הוא קטע מאוד קשה. אנחנו יודעים להתמודד, בן אדם הוא חי או מת. הבן אדם הוא חי או מת, זה ברור, אבל מה שאנחנו יודעים, זה סוג של מידע על איזשהו רצף שהולך ונהיה גרוע, כאילו, כל הזה, ככה סיכויים, ככה סיכויים, הרבה התפתלויות במידע שמוסרים, גם לא הכל אפשר למסור, בלי להסגיר מקורות, זה שיחות, ולאט לאט, נהיה מידע פחות טוב. בהתחלה לא יודעים כלום, שזה מדאיג, ואחר כך מתחילים לדעת, אבל מה שיודעים הוא לא טוב, הוא לא חד משמעי אף פעם, הוא עד הסוף, בסוף כן. כן. בתקופה האחרונה, הייתי אומרת, בחודש האחרון היה לנו די ברור כבר שזה לא ייגמר טוב, אבל עדיין לא הייתה, לא הודיעו לנו פורמלית, כי בשביל שהודיעו לנו צריך הוכחה מאוד, הוכחות משמעותיות, אי אפשר סתם להכריז על בן אדם שהוא מת. ואת הידיעה הזאת קיבלנו בשלישי ליוני, כמו שכבר אמרתי. כן. אז היינו מוכנים ובכל זאת זה קשה. כמה שידענו וזה. בטח. בכל זאת, זה קטע קשה. הידיעה שזהו. לא יחזור, זאת אומרת, זה לא מחלחל מיד, זה לוקח את הזמן. אני עד היום מתקשה מאוד לדבר על חיים, כאילו בעבר, הוא היה, הוא עשה, אני הרבה מוצאת את זה, אני מדברת עליו בהווה. אז בואי נדבר עליו, באמת, אני אשאל אותך על הבן אדם שהוא... אם נחבר את זה למה שסיפרתי, מה שקרה בשביעי באוקטובר, חיים הוא בן אדם בלי פחד. הוא לא מפחד. זו תופעה שכבר כמה פעמים בחיים נתקלתי בה, בסיטואציות. הוא לא מפחד. בן אדם לא מפחד.
אגב, זה משהו שקצת הקל עלייך בזמן שהוא היה בשבי, לדעת שהוא לא מאוד ככה מרגיש את התחושה הזאת? הקל עליי שסיפרו שהוא בסדר, הקל עליי שראיתי אותו. יש את הסיפור הזה שהם ישבו שם, הייתה שם קבוצה שלמה מנירוז ביחד, עם עוד אחרים, אבל... והבנות ששבו סיפרו מתישהו שהם עשו איזה ערכה, קצת אחרי, לדעת. אף אחד לא יודע בדיוק מה, בטח הם לא ידעו בדיוק מתי זה קרה, אבל בוא נגיד, ביום ה-50 כבר הם שוחררו, אז הערכה כמה זמן? כמה זמן הם ישבו שם? אני, דרך כלל, אני הייתי משוכנעת שתוך שבוע מוצאים את כולם. לא האמנתי שזה לא יהיה הדבר הראשון שיעשו. ותראי לאן הגענו. והם, וכל אחד אמר, כמה זמן הוא חושב שזה ייקח? אז אחד אמר חודש, ואחד אמר חודשיים. וחיים אמר לפחות שנתיים. מה את אומרת? זאת אומרת, הבן אדם מפוקח. כן. הוא לא איזה, כן. זה קצת עזר לנו. כי אמרנו, אם הוא ככה באמת חושב, אז זה גם נותן לו כוח, הוא לא כל יום מחכה עד כלום. ברור שהוא מחכה שזה יקרה ומקווה, אבל זה לא אותו דבר. כאילו, נפשית, הוא יודע שזה ייקח הרבה זמן. זה בטח עזר לו. וגם, אני חושבת שהוא באמת, הוא בן אדם חסר פחד. אני... רק לקום שלושה חמושים מולך ולעמוד ככה בפתח. ממש. ולא, בשביל להיכנס, הם לא צריכים לראות בו. כן. למה זה לא? הם לא הראו בו, אבל... ממש. אין לו כלום, הוא בידם חשופות, כן? ממש. זקן בן 80. וואו. ספרי לי קצת על דברים שהוא אהב לעשות, תחביבים שהיו לו. כן. חיים היה המון דברים. קשה לתמצאת את זה, זה לא שהוא תחום אחד. קודם כל, הוא היה בן אדם עם ידע עצום, ידע אישי נרחב בצורה מטורפת, והידע הזה, הוא קנה אותו בעיקר מקריאה. Mm-hmm. הוא קרא המון כל הזמן, כל הזמן, כל יום, עיתון מודפס, מהמילה הראשונה עד האחרונה, כל שבוע ספר או שתיים, בכל התחומים. גם ספרות ופרוזה, אבל גם שירה וגם היסטוריה ואדריכלות, באמת מתמצא בהמון המון תחומים. איזה בן זוג הוא היה? אדיר. בן זוג שפרגן לי את הקריירה שלי ונתן לי באמת חופש לעשות דברים. אני הלכתי ולמדתי מתמטיקה ומחשבים, עוד לפני שהיו מחשבים. רק הגיעו, ולא היה בשום מקום מחשב, רק באוניברסיטאות, לא באמת. הוא טיפל בילדים, והוא באמת נהדר. איש של אנשים, והוא בעיקר אבל מה שהכי קרוב אליו, זה אומנות. הוא עסק באומנות מכל כיוון שאת לא רוצה, הוא שמע מוזיקה, הוא אהב ג'אז, הוא אהב קלאסי, הוא שמע המון המון מוזיקה מכל הסוגים, הוא כתב. כתב. איזה מדהים. כולם עכשיו יודעים שהוא כתב ספר לילדים. כן, נכון. היה עוד אחד שהוא כתב, 10 שנים קודם, ליום הולדת 70. זה היה ליום הולדת 80, שהוא לא זכה. הספר הכנו, אבל הוא לא חזר. אז הוא כתב, הוא היה איש שעסק הרבה בקולנוע, הוא כתב תסריטים, הוא היה על סטים, הוא צילם סרטים, הוא בשנים היותר מאוחרות, הוא התחיל הרבה לפסל, בעצם מהפיסול הגיעה הגלריה שלו, שהוא פתח שם בשדות, גם מין דבר שקשה לתאר, הוא היה איזה מבנה ישן כזה ערבי, שאף אחד לא התייחס אליו, בשדות שבני רוז לנירים. הילדים קראו לו הבית הלבן, כי הוא פשוט היה, הוא לא היה לבן אפילו, אבל הוא היה בהיר כזה, תקוע באמצע השדות. וחיים התחיל לדבר על זה לפני כ-26-27 שנים, אמר, אני אעשה שם גלריה. והוא שיפץ את הבית, בעזרת מפעל נרלט שתרמו לו קצת חומרים, והוא הקים מסביבו גן פסלים. יש שם גן מדהים, הכל בחוץ כזה, תדעת. באמצע השדות, באמצע הנוף. ו-25 שנה, והוא עשה שם המון תערוכות מתחלפות, הציגו שם, אני חושבת, לפחות 100 אומנים. וואו. ישראלים, מכל הארץ, נתן גם הרבה במה לאומנים מתחילים.
הרבה מהם זוכרים לו את זה, ראינו את זה בימי האבל, שהגיעו וסיפרו לנו. הוא בעצם עשה הכל, זה מה שאני רוצה להגיד. הוא בעצם ניהל גלריה, הוא שיפץ במו ידיו הכל, הוא בנה הכל, הוא ידע לעבוד במוסך, לרתך לזה, מהבורג ועד ליצור את הקשר עם האומן, ולעצור את התערוכה, ולתלות אותה במו ידיו, לא היו לו חיילים. עכשיו אנחנו חושבים איך להמשיך את זה, ואני אומרת, אדם אחד לא יצליח לעשות כל מה שהוא עשה, הוא פשוט היה חי שם, לפחות פעמיים ביום ההולך שם, בחורף צמחייה היה מקסח, מסדר, כל, אז הכל. זאת אומרת, הוא לא נרתע מעבודה, הוא לא מנהל גלריה מלמעלה עם הזה, הוא הכל. הוא מלמטה עד למעלה, one man show. אין. וואו, זה... סנת, את יודעת, אני... לא, באמת, זה מדהים איך בשיחות האלו וברעיונות האלו, אני, את יודעת, אני מלווה את המשפחות כל כך הרבה חודשים, ואני מאמינה שאני מכירה ויודעת ומעודכנת, ואת... מספרת לי כאן כל כך הרבה דברים חדשים ומרגשים, וזאת באמת זכות להבין מי הוא היה, להכיר אותו. זה באמת היה מיוחד. באמת הוא היה בן אדם מיוחד. לצד כל זה, הוא לא היה תימהוני. הוא היה איש של אנשים. אנשים פשוט, אנשים התחברו אליו בצורה בלתי רגילה. הוא הכיר אלפי אנשים. עכשיו אני רואה. כן. שיוננו וכולם. היו לו הרבה מעגלי קירויות. אחת מהם, אין ספק, זה הבית הלבן, ואומנות ואומנים, זה המון. כל אומן שהציג שם ממש נקשר אליו באופן אישי, המשיך לבוא לתערוכות, כמעט כולם. כל אומן שהציג שם השאיר לו תמונה, אחת מתנה. היה לנו בית שנראה כמו מוזיאון לאומנות. איזה כיף. על כל הקירות, להיות תמונות באחת מעל השנייה, כי... כן. הבית שלנו לא ענק. נשמרו התמונות אבל? התמונות נשמרו. אוקיי. הוא אפילו לא יודע את זה. אני מניחה שהחוסר הוא גדול, והגעגוע הוא אינסופי. אבל ככה ביום יום, כשאת מתעוררת, למה את מתגעגעת? אני קודם כל מתגעגעת אליו. אני מתגעגעת לאיש שיחה. אני עשינו טקס פרידה ממנו בסוף השבעה, אני אמרתי שם בין היתר שהוא היה בעלי, וכמובן אהובי, אבל, וגם החבר הכי טוב שלי, כי הוא איש רעים להתעורר. וכל זה היה לי בבית ככה. ולשבת ולדבר ולשתות יין ובירה, ויש לו את זה. אני מבינה. השאיר לי משפחה גדולה, אני חייבת להגיד. יש לנו משפחה מאוד גדולה, מאוד טובה. כן. יש לנו 5 ילדים. ובני זוג, 13 נכדים. מדהים. אהובים שאיבדו סבא. מטורף. ממש. באבל אדיר. כן. כן. איך ממשיכים מכאן? ספר. כן. אני אשאל קודם. דיברת ברעיונות שונים על העניין ש... שאת לא רוצה שאף אחד, זאת אומרת, זה היה בהקשר של להחזיר גם את החטופים שכבר אינם בין החיים, ואת אמרת, לא רוצה שאף אחד יאבד את החיים שלו בשביל זה, לא אזרח, לא חייל. תגידי לזה משהו. נכון. אני לא היחידה בני רוז דרך. אנחנו, אין ספק שהחיים קודם. אחד הדברים ש... תראי, במה מוצאים נחמות ב... דבר כל כך מטורף, אבל אחד הדברים שנחמו אותנו כשהודיעו לנו שהוא נהרג, זה לא היה עכשיו, זה כבר היה קצת קודם. אז בעניין הזה, שני דברים קצת נחמו אותנו. אחד, שכבר הוא לא סובל. אנחנו כבר, כל הזמן חושבים שנורא סובל, אבל הוא כבר כנראה כמה זמן לא סובל. והדבר השני, שהוא לא מת, הוא שרד. הוא שרד בצורה מרשימה שכל כך אופיינית לו דרך היום. הוא שרד את כל הקושי הזה חודשים. לא בגלל שלא היו לו תרופות, מישהו הרג אותו באיזשהו אופן. כן. שזה קצת יותר חי מאשר, וגם קצת מעודד, שהוא לא נמק לאט לאט, אלא הוא בטוח היה, נמק שם לאט לאט, כן, לא כיף שם. לקח זמן עד שקלטו את זה.
בהתחלה חשבו שהיה סבבה, והיינו כולנו ביחד, ועשינו הרצאות אחד לשני, ולאט לאט התחילו לצאת הסיפורים האמיתיים. כן, קשה למצוא נחומים. מאוד קשה למצוא נחומים. התחושה שלנו היא שהפקירו אותו. מכל מה שאני מספרת, היה אפשר להחזיר אותו, שלא יספרו לנו סיפורים אחרים, פשוט החליטו שלא. שזה לא הדבר הכי חשוב להחזיר את האנשים, לא רק אותו. הם נהרגו יחד ארבעה. כן. והיו לפניהם, ולצערנו הרב, עוד יהיו גם אחריהם. מה באמת מהצד הזה, מכיוון המדינה? נורא ביום. מדברים איתך, מלווים אותך? תראי, מלווים אותנו קודם כל אנשים מהצבא, יש לנו קצינה מלווה, ויש לנו מלווה ביטוח לאומי, וכן. ביטוח לאומי דרך אגב, באופן מפתיע, הם הארגון הממשלתי הכי הכי טוב באירוע. את יודעת ששמעתי על זה? אני כל הזמן אומרת את זה. כאילו, אמירות כאלה, כן. הם הראשונים שהתעוררו. הם הראשונים שהבינו שכל התקנות וטבלאות המספרים לא מתקרבות בכלל. יפה. לטפל באירוע כזה, הם התארגנו, הם מינו מלווה לכל משפחה שעוזר לנו, יש לנו כל מיני זכויות, רק לכי תמצי זכויות, אנשים בטראומה לא מסוגלים למלא טופס. כן. אנחנו כולנו בטראומה. נראו זה, אחת אנשים בטראומה. כן. כן, וזה מאוד עוזר. לי לפחות, יש מלווה מדהימה. אוקיי. מאוד עוזרת לי, ולא רק לי, לכל באמת, לכל המשפחה. אז בואי נדבר באמת על ניר עוז. ועכשיו אני מדברת איתך בכובע של יור הקיבוץ. כן. קודם כל, מה מצב האנשים? מה קורה בקהילה? תראי, אנשים במצבים שונים. קשה קצת להכליל, אבל ככלל, הקהילה במצב קשה. אין הרבה משפחות שאין להם נפגעים במעגל זה או אחר, וגם משפחות שניצלו, עברו תופת. עברו תופת. עם משפחה ישבה עם שלושה ילדים בממד, ונכנסו מחפלים הביתה, והם הצליחו להחזיק את הדלת, והם לא נכנסו, אז הם התחילו לראות על הדלת, ואבא נפצע קצת, ואחרי זה, בהרבה בתים שלא הצליחו להיכנס, התחילו לשרוף את הבית. התחילו להיחנק מהשן. הממד, הוא נועד להגן מרקטות. הוא לא נגד דירה, הוא חדיר לירי נשק על הדלת, זה כמו נייר. יש לא מעט אנשים שנפצעו מזה שירו בהם דרך דלת הממד. ואז כבר אי אפשר יותר, ואז קופצים איכשהו, מסתכלים וקופצים מהחלון, ומתחבים באיזה שיחים. וחלק הצליחו להגיע עם הילדים למיגונית. את יודעת מה זה מיגונית? כן, כן. והיו שם שעות, זה אפילו בלי דלת מיגונית. ונכנסים ככה, ופשוט אין שם כלום. עומדים. כן. שום דבר אין שם. והקיבוץ שורץ מחבלים. תופת. פשוט תופת. כן. אז את שואלת אותי, מי יחזור? אני לא יודעת. הרבה לא יחזרו. לא רק בנירוז, אם כי בנירוז באמת היה יוצא דופן. בואי אני אגיד לך נתון קטן כזה, שיסביר את ה... בכל ניר עוז יש שישה בתי מגורים שלא נכנסו למחבלים. למה? אף אחד לא יודע. פסחו. שישה. כל היתר, היו שמחבלים בפנים. כמה קשה. ולא, שלושה, ארבעה מחבלים חדרו ליישוב ומתנהל איזה קרב, והם כולם מסתתרים עד שמור זה. לא, זה 300. בין חברי הקהילה, בימים אלה, שגם אתם מפוזרים, נכון? חיים בכל מיני אזורים. אנחנו חיים בעיקר בקרמי גת. כן. זה השכונה הצפונית של קריית גת. כן. במתחם בתי מגדלי מגורים, אבל גם כמה בתים מסביב קצת יותר, במרחק הליכה קצר. זאת אומרת. והיחסים נשמרים? זה לא אותו דבר כמו בקיבוץ. בכל אחד בדירה שלו. ובשביל להיפגש צריך ליזום את זה. זה לא שאתה הולך לך בחוץ בקיבוץ, פוגש את זה, פוגש את זה. אנחנו, עכשיו אני אומרת שאנחנו זה הנהלת הקיבוץ, משתדלים ליזום הרבה, הרבה פעילויות שתוציא את האנשים מהדירות והתכנסו, ואנחנו משקיעים בזה המון, ביצירת, ממש ביצירת מפגשים, אירועים כאלה שאנשים יבואו,
זה כמובן לא כמו שהיה בקיבוץ, שזה פשוט אי אפשר לא להיפגש כמעט. כן. אבל אנחנו משתדלים, 80% מאוכלוסיית נירוז היום שם, במתחם הזה, אבל לא כולם. יש גם אנשים שבחרו תקופת הביניים הזאת לעשות במקום אחר, ובגלל בגלל מה שאנשים עברו, ואין ספק שמשפחות עם ילדים, כל דבר ש... כל דבר שאת חושבת עליו שהיה נורא, נגיד, כמונו, עכשיו תחשבי על זה עם עוד 3 ילדים, זה בלתי נתפס. ממש. בלתי נתפס. באמת, זה קשה בצורה שאני אפשר לדמיין את זה בכלל. כן, ממש. מה עושים ילדים, מחביאים אותם, ואסור לבכות, ואסור לדבר, ולפעמים אין אוכל, ושעות על שעות על שעות, ומסביב צעקות בערבית, ופיצוצים, וירי, נורא, פשוט נורא. אני באמת רוצה ככה לקראת סיום, לצערי, לשאול שתי שאלות. קודם כל, אני בטוחה שכל התקופה הזו איתך, מלווה אותך, אבל האם יש משהו אחד, זיכרון אחד, שהטבע בחותם שמלווה אותך בימים, בלילות, אם יש רגע כזה? קודם כל, תקופה מאוד ארוכה בלילות. אני לא ישנה טוב בלילות. עד היום. יש יותר טוב פחות בגדול, לא כל כך טוב. ובלילות הייתי מדברת עם חיים. זה היה הזמן שככה חושבת עליו, מדברת איתו, מנסה, וחושבת, היום אני עסוקה. אני מאוד עסוקה. אבל ככה, בלילה, באמת הרבה זה, ואומר לי, תקחי כדורים, תקחי כדורים, ואמרתי, אני לא רוצה לקחת כדורים, אני רוצה לדבר איתו. אבל כן. תראי, היו הרבה דברים. קשה לתמצאת את זה, הכרתי המון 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 אנשים טובים בתקופה הזאת, לא מהממשלה, לא מאלה שאמורים לדאוג לי, אבל מאחרים, אנשים שבכלל לא הכרנו או הכרתי. וחוץ מזה, אני חוזרת ואומרת שיש לי משפחה מופלאה ורבת יכולות. כן. כשאני אומרת שיש לנו 13 נכדים, הם בין גיל 2 ל-29. איזה כיף. כן. וזה מה שאני אומרת, יש בשביל מי להמשיך עם כל הקושי. כן, שזו באמת הייתה השאלה השנייה שלי. אגב, הזכרת מקודם שאת עסוקה, רציתי לשאול על מה את עדיין נאבקת, על מה את נלחמת היום. על השיקום שלנו. כאילו, נדמה שאחרי כל מה שעברנו, והדבר המזעזע הזה ש... שכמה אלפי מחבלים, לא נעים להגיד, כבשו כאן חבל ארץ על כל יישוביו ומחנות הצבא שלו. בואו נדבר אמת. שלא לדבר על הצפון, ש... כאילו ציפינו, וואי, כזה מחדל, בטח אנחנו צריכים להיאבק על כל דבר. על כל דבר. שום דבר לא ניתן לנו ברוחב יד. אני לא אפתח את זה עכשיו יותר מדי, אבל כן, אנחנו כל הזמן במסעים ומתנים עם המדינה, דרך תקומה, על מה נקבל ועל מה לא נקבל, והאם אפשר בתקציב שנתנו לנו בכלל אפשר לבנות היום בית, התשובה לא, ומלא דברים כאלה, ואנחנו נאלצים, אנחנו הולכים צמודים עם עורכי דין, שמאים, את יודעת, מהנדסים, כי זה מאבק, וואו. מאבק מתיש, זה פשוט לא יאמן. אני כל הזמן אומרת את זה, זה פשוט לא יאמן. זאת אומרת שזה לא שיש לך את הפנאי לשבת כן, ולהתאבל. זה לא שהיה, כמו שאמרה מירי, אנחנו לא שמחים במלונות. כן. אנחנו במאבק ההישרדותי ממש על ההמשך שלנו, גם כפרטים. בפרטים אנחנו משקיעים הרבה. השיקום הולך כך. קודם כל, הפרטים. פרטים שלא על הרגליים. להחזיר אנשים למעגל החיים, ללכת לעבוד, לחזור להתפרנס, לא לחיות רק מקצבאות ותרומות. קודם כל, אנשים צריכים להיות בסדר ולהרגיש טוב, וזה מאבק מאוד קשה אחרי פוגרום כזה. כן. אחר כך הקהילה. זה מה שאמרתי, אנחנו משקיעים הרבה מאוד באירועי תרבות, בטיולים, בלארגן כל הזמן פעילות, שאנשים יצאו מהקונחיות ויפגשו, ואנחנו קהילה. אנחנו קהילה שיש לה כוח. ובסוף זה השיקום הפיזי גם של ניר עוז, ולקוות שאנשים, שיהיה מספיק אנשים שירצו לחזור לשם. את תרצי לחזור? אני כנראה ארצה לחזור.
עד הבשורה המרה, אני לא חשבתי את זה. אני אמרתי שאני מחכה לחיים ונחליט ביחד. אני היום חושבת שאני כן לפחות אנסה לחזור לשם. העניין של שיקום נירוז הוא מעניין רק אם נצליח להקים נירוז מחדש ברוחנו ובערכים שלנו. לא שהיא תאויש במשהו אחר לגמרי, זה מבחינתי. אבל ברור לי שאם אנחנו לא נצליח לעשות את זה, זאת אומרת לחזור מספיק אנשים וכשיוכלו להביא אחרים בדמותם וברוחם, ושיהיה קיבוץ כזה עם הרוח שלנו ועם ערכים שלנו, ועם קהילה חזקה וכל מה שצריך, אז המדינה תביא לשם את מי שהיא תביא. זה ברור שזה יקרה. ואנחנו נלחמים על זה כל יום. כל יום. כן. אסנת, אז מה לאחל לך? מה לאחל לך? שאני אחזור גם לחיות, לא רק לתפקד. כן. אני קודם כל רוצה באמת להודות לך שהגעת עד לכאן ושיתפת אותנו ונתת לנו הצצה כל כך מיוחדת ויקרה לבית שלך, שלכם, למשפחה שלכם, לזוגיות שלכם, לנפשו של חיים, ותודה על זה. אני חשוב. רוצה להגיד משהו על החטופים. בבקשה. לנצל את הבמה. קודם כל, מה שאמרת קודם, ברור שהחטופים החיים קודם. לי לפחות זה ברור. אני, כמו שאמרתי גם, אני לא רוצה שלא, אף אחד לא ייפגע, שום חייל לא יארג ולא ייפצע ושום דבר כזה. אני מנסה להיות רציונלית. הכי דחוף להוציא משם את האנשים החיים. קודם כל, כי הם עוברים תופת שבל תאמן. ודבר שני, בגלל שכמו שאנחנו כבר מבינים, הם הולכים ומתים. רשימת מי שכבר לא חי שם, היא הולכת ומתארכת. וזה ימשיך, כלומר, אנחנו פשוט עוד לא יודעים. בנירוז לפחות אנחנו יודעים שזה לא הסוף. ואני לא, פשוט לא מבינה איך, למה משפחות צריכות להיאבק כל כך על הדבר הכי הכי בסיסי. שהמדינה הפקירה את האנשים האלה, דרך כלל, המדינה גם הפקירה את החיילים שם. כי חלק גדול מהחיילים שם נחטפו בשביעי באוקטובר. בשביעי באוקטובר גם החיילים המועטים שהיו בגזרה, במקום כל מי שהיה צריך להיות שם, לא היה להם שום סיכוי. אני חושבת שכבר לא צריך אפילו להגיד את זה, כבר הסרטונים נראו וראינו את הצפיתניות ומה קרה. ברור שהם גם הופקרו, אלה שנשארו בתורנות. מה מעטים מול כל כך רבים, מה הם יכלו לעשות בכלל? כן. ואני חושבת שמדהים אותי שאנחנו בכלל צריכים להילחם על זה. איך יכול כן. להיות שאנחנו צריכים להילחם על זה? הממשלה היא זאת שאומרת לנו שהחמאס זה הכי גרוע בעולם. הוא יותר גרוע מדאש. זה אנשים שהם חיות. וכל הכתיב שאני מסכימה איתם, ראיתי את זה מול העיניים. אז איך יכול להיות שהמסקנה מזה היא לא להוציא אותם משם מיד על כל מה שזה אומר? אין שום דבר יותר חשוב מזה. וכל יום שעובר מתים שם עוד חודשיים, נדע את זה. זה משגע אותי. משגע אותי. כן. זה מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. אני חושבת שהמשפחות עוברות תופת. תופת, באמת. דיברנו ככה מקודם, טוב, אנחנו ממש לקראת סיום, אבל דיברנו קודם, אמרתי לך שאני מאוד רוצה לשמוע מה עובר עלייך ואיך את מתנהלת, ואת אמרת, המשפחות עוברות תופת, אבל אנחנו זה לא הסיפור. החטופים ששם הם הסיפור. הם הסיפור. כן, אז אני מסכימה, ובכל זאת חשוב גם לדעת מה עובר עלייך. אז תודה לך, אסנת, תודה רבה שבאת. תודה לכם, תודה שהזמנתם אותי. ותודה גם לכל המאזינים ולכל הצופים. אנחנו ניפגש בפרק הבא, עד שכולם יחזרו. תודה רבה.